אראה לכם את תמונת היום שלנו, והפלסטינים, איך אומרים, הגיבו... לא שוקר. כן, כל מי שהופתע, אז אל תהיו מופתעים, היה... מחר יהיה יום זעם רשמי, אחרי התפילות של יום שישי, היו הפגנות במזרח ירושלים וגם בעזה. יש לנו לפחות 25 פלסטינים שנפצעו מירי של אש חיה. רק? ומכדורי גומי. או איתמר יופי, כן. מה אתה רוצה? תראה, בוא... יכול להיות שאולי אנחנו צפויים לאינטיפאדה שלישית, אבל עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו באינטיפאדה כבר הרבה זמן, אוקיי, רק לא קוראו לאינטיפאדה. יכול להיות שתהיה אינטיפאדה כזאת, שאפילו בצבא ובמשטרה יקרו לאינטיפאדה. זה יכול לקרות, והאם זה מדהים אותך? אוי ואבוי, אוי ואבוי, הערבים יתחילו להרים עלינו ידיים? זה לא נראה דבר כזה. יכול להיות דבר כזה? אבל יותר ברגש. זה ממש ממש מתחיל להפחיד אותי, היא מלא, אילה, לא מאמין. ומה אתה מהטמה גנדי, באמת הרגועה והחומלת הזו, פתאום תהיה לי, מה? זה רביעי. לא יכול להיות. אני רוצה להגיד משהו. נאמר, הילדים שלי לא מסדרים את החדר אף פעם, נאמר, כן? ואז נאמר, הם רוצים שאני אקנה להם משהו, ואז הם יגידו לי, אם לא תקני, אנחנו לא נסדר את החדר, זה לא איום, כי אתם אף פעם לא מסדרים את החדר. ומה נמשל? לא איום. הזעם שלכם כבר לא כל כך מפחיד אותי. אוקיי, ארי, יכול להיות שיהיו פה מהומות אלימות במיוחד, ועוד יותר ברגש. אתה בתור הדבר היחידי שמתקרב לשמאלני בשולחן. שווה את כל הסיפור הזה? לא, אני אגיד לך מה, תראי, יש כל מיני סוגים של אפוקליפסות. יש את האפוקליפסה, סליחה, של ההתחממות הגלובלית, שאם אני אומר היום לא יהיה כלום, כולם אומרים בוא נתן שוגע. יש את האפוקליפסות המיידיות, שזה למשל, המדינה תרעד שדרי ייכנס לכלא, ולא רדה. בג 2000, שלא היה. אותו דבר זה זה. אין שום דבר, יהיה יום זעם מחר, זה לא שככה הם עושים מדיטציה בדרך כלל, ולא תהיה שום אינטיפאדה ושום דבר והכל בסדר, נקודה. כן, איתמר, קורה לפעמים שהתנגדויות אלימות של הערבים מביאות לתוצאות, כמו למשל עם הצבת המגנומטרים בהר הבית. יכול לקרות. אז זזנו קצת. לא מן הנמנע שברגע הזה, בעוד אנחנו יושבים פה ומדברים איזה... פסיכופת פלסטיני קונה את הסכין בשביל לצאת מחר ולשחוט יהודים. לא, אני מדברת על משהו חריג. על משהו חריג. מגה, מגה פיגוע. חריג בהיקפים גדולים, לא. אני חושב שגם מה שראינו היום, שהיה אמור להיות היום לפחות עוצמתי, היה מאוד מאוד דרדלת. אפילו בתמונות רואה את החיילים של מג"ב, כאילו הולכים, עייפים, אומרים להם, נו, אתם כאלה צפויים, עוד פעם אבנים, עוד פעם לעבוד. התקוממות הבמית. לא, הם גם בדרך כלל, כולם משחקים את המשחק. הם גם בדרך כלל יותר נפיצים כשמדובר במעשים. פה מדובר באמירה. אפילו לא של ישראל, של ארצות הברית. אבל אני רוצה להגיד משהו של כפירה כאן, כי את יודעת מה אני זורם איתך. נניח שיהיה כאן מגה פיגוע, ואני לא יודע מה חס ושלום. אז מה, אנחנו צריכים להיכנע, אנחנו צריכים להתרפס, הרי כבר הניסיון מוכיח שכל פעם שאנחנו נכנעים, משפילים, נותנים לנו עוד מכה ועוד מכה ועוד מכה ועוד מכה. איפה נכנענו? מתי נכנענו פה מ-40 מטרים? חצי שנה מגנומטרים, מה קרה? קרה משהו? אפשר בקשה חשובה? באמת, זה נשמע זה. אחיי המתנחלים, גם אני מתנחל, תנעלו את הדלתות. בבקשה, תנעלו דלתות. למה הם לא יכולים לפרוץ את הדלת? לא, מישהו שזה יכול יותר קשה. לנעול את הדלתות, זה לא לנסוע בטרמפים, לא לצאת לטיולים. לא יודע, יש ילדים. לנעול את הדלתות. בן גביר, גם אצלנו בחילונים בתל אביב, ובזה נועלים את הדלתות בלילות. יש לי סוד בשבילכם, אתם יודעים, אני נוסע ברכב שלי, עובר כל מיני מחנות פליטים, וזה הפתרון שלא יזרקו עליך ערבים, אבנים, אתה יודע מה הוא? ערבים. זה לפתוח את החלון. כשהם רואים שאני פותח את החלון, הם אומרים לעצמם, בואי נעדה מג'נון, בואי נעדה, אולי יש פה משהו בזה. פוט, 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 כן, כן, שאני לא זוכר את השם של המלך, אבל היה מלך פרוטסטנטי שיורש עצר, שהיה צריך לקבל את המלוכה בפריז, בצרפת, שהייתה קתולית. ואז הוא היה צריך לשקול האם להיות מוטבע לקתוליות כדי להיות מלך צרפת, או לא, והוא החליט למרות שהיה פרוטסטנט. אז הוא אמר, פריז שווה מיסה. ויש דברים ששווה בשבילם גם לספוג חלק מהסיכונים, וגם זה טראמפ אמר, אנחנו לא אמרנו כלום, אנחנו פה ישבנו בשקט, בצניעות. חוץ מזה, עליך לא זורקים כי חושבים שאתה ערבי, איתמר. נכון.